שלום לכם, ערב טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת, קצת בנחת, מיד. מה מתכננים האמריקאים לעשות כדי לקדם את תוכנית המאה? שגריר ארצות הברית בישראל הגיע לשם לדיונים, נהיה עם דן דייקר, נהיה בהמשך עם תת-אלוף במילואים יוסי קופר וסר. נשאל את פנחס ולרשטיין למה הוא החליט להתפטר מתפקידו כיושב ראש צוות הסדרת המאחזים ביהודה ושומרון. זו התפטרות דרמטית והיא מעידה רבות על היחס של המדינה ליישובים ביהודה ושומרון, הוא יהיה איתנו בהמשך. על חשיבות המסכות בימי הקורונה, נשמע סיפור אישי על בחור שלא ידע שהוא חולה קורונה, הוא היה חולה קורונה, הוא הלך כל הזמן עם מסכה והתוצאה אפס הדבקות. זה מלמד מאוד על החשיבות של לשים מסכה וגם על ההתמודדות עם היעדר תעסוקה בעקבות ימי הקורונה. כל זאת בהמשך, אבל פותחים בענייני הריבונות. שלום לדן דייקר, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ראש פרויקט נגד לוחמה מדינית. ערב טוב. אז דיוויד פרידמן, שגריר ארצות הברית בישראל, כבר נמצא שם. כיוון אני מניחה שיש חשיבות רבה לימים האלה בהחלטה מה לעשות עם תוכנית המאה, עם ההתנגדות הפלסטינית, האולי צפויה, עם ההתנגדות מימין, עם ההתנגדות משמאל, האמריקאים נתקלים בכל מיני מאמורות. כן, כן. בהתחלה האמריקאים, אני סבור, לא הבינו את המורכבות שכוחה בעניין הזה, שבשל From Peace to Prosperity, תוכנית טראמפ לשלום, דיוויד פרידמן, שגריר ארה״ב בישראל, הוא מההתחלה, מ-28 לינואר ולפני, הביע המון סימפתיה לצורך של ראש הממשלה ויוצב לקדם את התוכנית של החלת הריבונות. הוא היה ממש בצד ישראל מההתחלה, הבין את הרגישויות, הביע סימפתיה מובהקת. בצד שני, עם דעה קצת יותר שונה, ג'ארד קושנר, החתן של הנשיא טראמפ, הבין מההתחלה שהחלת הריבונות היה צריך לבוא בתוך הקונטקסט של התוכנית לשלום. עכשיו, זה שראש הממשלה מהר, מאז 28 בינואר, הוא הקריז בטלוויזיה, שבחודש, חודש וחצי, עד ראשון ליולי, אנחנו מתחילים לספח, או יותר נכון, החלת החוק הישראלי, זה משהו שקצת עורר המון סערות בינלאומיות, כפי שהזכרת, בין הפלסטינאים, הירדנים, האיחוד האירופי, איומים פה ושם. עכשיו האמריקאים חייבים להחליט אם הם רוצים לעשות תוכנית טראמפ המוגבלת, המשולבת יותר, להתחיל עם אולי החלת ריבונות במקומות בר קונסנסוס בין אמריקאים וישראלים, כמו גוש עציון, כמו מעלה אדומים ואריה. ודאי, אבל ההתנגדות כאן בארץ, שאיתה גם הם צריכים להתמודד, זה העובדה שבתוך התוכנית הזאת יש גם פתח להקמת מדינה פלסטינית, ואתה אומר, טראמפ בסך הכל כאילו רצה לתת מתנה לנתניהו. אתה רוצה ריבונות, הנה תיקח ריבונות, וקיבלנו חבילה הרבה הרבה יותר גדולה. אז שאלה ראשונה, האם כל הנושא של הקמת מדינה פלסטינית לצד החלת ריבונות, זה הגיע מנתניהו לדעתך? נתניהו ידע, תראה, נתניהו כדיפלומט ופוליטיקאי אולי הכי מתוחכם שקם בישראל מאז 1948, הבין שיש משחק דיפלומטי פוליטי שצריך להיכנס אליו כדי לקבל את הריבונות. נתניהו באמת השיג הישג חסר תקדים מבחינת הכרה של המעצמה הגדולה ביותר בזכויות של ישראל בארצו. עכשיו, עם זאת, יש פה איזה סוג של משחק פוליטי שצריך לשחק, אבל כל כך הרבה תנאי סף, תנאים מוקדמים לפלסטינאים, נתניהו הבין שהרקורד הלא חיובי של הפלסטינאים, למלא אפילו תנאים פשוטים לפי אוסלו, שסיכויים קטנים שהם יגיעו לזה. לכן, להתחיל עם ריבונות במקומות שבכל מקרה, בכל מצב, בכל צפי, יישאר אצל מדינת ישראל, גם לפי תורתו של גנץ, גם לפי תורתו של נתניהו, ייתן סיכוי טוב להגיע אמריקאים להסכמים. ובתוך הכוורת האמריקנית יש חילוקי דעות, למשל על התאריכים, למשל כמה בדיוק להחיל ריבונות, מה אתה יכול לספר על השוני בתוך השוני זה ממה שאני מבין, השגריר פרידמן
נוטה לתמוך ברעיון של, או בלוז של נתניהו וסעריו הבכירים, לאחד ריבונות אכן בבקעת הירדן עד גב ההר בתחילתו, ראשון ליולי עוד שבוע. עכשיו, אבל קושנר יותר, קצת יותר, בוא נגיד, הוא חושש יותר, שזה יכול לגרום פיצוץ גדול, במיוחד עם ירדן. הם מקבלים המון פניות בכיוונים של ירדן והאירופאים, וכדי לשלב את התוכנית, להתקדם לאט לאט, הוא יותר בעד אולי לחל ריבונות במקומות שהמפות יותר מוכרות ופחות מורכבות, כמו גוש עציון, מעלה אדומים ואריאל. כן. מה קורה מבחינת טראמפ? עד כמה גם בבייס שלו זה חשוב? או כמו שאמר כאן אתמול יעקב כץ, עורך הג'רוזלם פוסט, אומר, בסוף יש לו את הבייס האוונגליסטי, זה לא כל כך באמת ישנה להם אם תהיה בריבונות או לא. יעקב, אני מסכים עם יעקב. האוונגליסטים מההתחלה היו פשוט הבייס הנאמן והתומך. מבט העולם שלהם והאמונה שלהם באה מהתנך, וכל עוד שהיהודים, היהודים מתקדמים בהחלת ריבונות בארץ ישראל, ארץ התנך, בשבילם דין בקעת ירדן, דין יצהר, דין גוש עציון. כלומר, אבל עכשיו כשהוא יורד בסקרים, זה יכול לסייע לו באיזושהי צורה? זה קשה להגיד. מבחינת אוונגליסטים, לא, הם לא שחקן פוליטי לכאן או לכאן, הם פשוט בייס נאמן, אבל כן, טראמפ כן חושב ברמת פוליטית מה יכול לסייע ולשפר את סיכויו ולהיבחר שוב. אני חושב שהעניינים בארצות הברית הרבה יותר גדולים ממה שקורה במזרח תיכון במיוחד, ובקעת ירדן ואיו"ש בפרט. מעניין. בכל אופן, בימים הקרובים הם יחליטו לגבי לוח הזמנים, לגבי איך בדיוק וכמה, ואנחנו כמובן עוקבים. אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את תת-אלוף במילואים יוסי קופרווסר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמן, ולשעבר מנכ"ל המשרד לנושאים אסטרטגיים. שלום. שלום, ערב טוב. הוצאתם בקבוצת הביטחוניסטים מכתב קצינים לנשיא טראמפ שמחזק אותו במהלך הריבונות. אז, וגם נפגשתם עם ראש הממשלה, ביקשתם לחזק אותו, ובמקביל הייתם השבוע, גם אתה, בסיור בשומרון. אתה לא מודאג מההשלכות הביטחוניות של התוכנית הזו? אני מודאג מההשלכות הביטחוניות לטווח הקצר. אין ספק שתהיה איזו תגובה פלסטינית, והם לא מסתירים את כוונתם להגיב בחומרה. אבל בהסתכלי על הטווח הארוך, אני מבין ש... תראי, לא יכול... אי אפשר להגיע להסכם עם הפלסטינים על עתידה של בקעת הירדן ועל עתיד ההתיישבות ביהודה ושומרון, כי הם לעולם לא יסכימו למה שאנחנו רוצים, ואנחנו לעולם לא נסכים למה שהם ירצו. ולכן את הפתרון של הבעיה הזאת, הבין הנשיא טראמפ, צריך לעשות במהלך הצדדי. זה תמיד יהיה כרוך בבעיות, ואי אפשר לקבל ארוחת צהריים בחינם, כמו שאומרים. אז יכול להיות שנצטרך שיהיה כרוך בזה איזושהי פרץ של פעילות נגד ישראל, אולי גם אלימה. אוקיי, אז עכשיו אתה מדבר איתי על הטווח הקצר, כיוון שעד שאולי יקבלו או יבינו שמבחינתנו זה מהלך חד צדדי, אמנם אך סופי, אז תהיה אלימות. אני שואלת אותך על הטווח הרחוק, כאיש ביטחון, אני לא צריכה להגיד לך כמה גב ההר אלה אזורים אסטרטגיים חשובים ביותר למדינת ישראל. אם אנחנו כורחים הקמת מדינה פלסטינית יחד עם החלת ריבונות, אולי עדיף לוותר על הקמת מדינה, על הריבונות, כדי לא להגיע למדינה פלסטינית. לא עדיף לוותר על הריבונות, כי הריבונות היא מסר מאוד ברור לפלסטינים, שאם הם רוצים להגיע להסדר, הם צריכים לשנות את כל תפיסת העולם שלהם. ובגלל התעקשותם, אנחנו נאלצים לעשות את המהלך הזה בצורה חד-צדדית. הרי היינו שמחים לו אפשר היה להגיע להסכם איתם. והמסר הזה הוא מסר שמחייב את הפלסטינים לעשות בחינה מחודשת של כל תפיסת העולם שלהם, כולל הגישה שלהם שבגינה אנחנו לא מצליחים להגיע איתם להסכם. אם הם לא ישנו את גישתם, לא תהיה מדינה פלסטינית. אם הם לא ישנו את גישתם, לא יהיו יישובים מבודדים. הם נמשיך לקיים את המציאות הקיימת, ונמשיך להגיע ליישובים בדרכים שבהם אנחנו מגיעים היום. בעצם מה שאתה אומר זה שהחשיבות בתוכנית הזאת זה המשחק בתוך הבזאר הזה של המזרח התיכון. אנחנו צריכים לעשות קצת שטיקים כדי שוב להראות שהם מסרבים לתהליכי שלום? לא, זה לא שטיקים. אנחנו צריכים להראות שהווטו
שהם החזיקו בידם על כל התקדמות ועל כל שינוי במצב בשטח, שזה יפיין את כל תוכניות השלום עד היום. לא מתקדמים, אלא אם כן הפלסטינים מסכימים, ואם הם לא מסכימים, נותנים להם קצת יותר, אולי, אולי נשכנע אותם מאוד. הרי מה קרה בסבב האחרון, בסבב של קרי ואובמה? הפלסטינים סרבו לקבל את תוכנית קרי אובמה, אפילו לא כבסיס למסע ומתן. ישראל, תוכנית הרבה יותר גרועה מהתוכנית הנוכחית, הייתה מוכנה לקבל אותה כבסיס למסע ומתן. הפלסטינים סרבו, ואת מי הנישו לכאורה? את ישראל, בכך שהממשל האמריקאי קידם את החלטת מואבית 2334, ולטענת כל מיני דיווחים לאחרונה, אפילו ניסה לקדם החלטת מואבית עוד יותר חמורה מזו, בגלל שהפלסטינים סרבו. זה היה הרעיון שהיה עד עכשיו. אז מה יש? עכשיו הרעיון חדש, שאומר, לא, אם הפלסטינים מסרבים, הם משלמים. וכתוצאה מכך, ישראל תוכל בתמיכה אמריקאית, ללא תמיכה אמריקאית, אין לזה משפט קיום למהלך הזה, אבל היא תוכל בתמיכה אמריקאית להחיל את ריבונותה על שטחים שהם חיוניים לביטחונה. אתה אומר, ללא תמיכה אמריקנית זה לא ילך, ושלחתם כאמור מכתב לטראמפ, כשמה בעצם יש בתוכן המכתב, והאם גם קיבלתם איזושהי תשובה, תגובה? אני לא מודע לכך שקיבלנו תשובה, אבל המכתב ששלחנו נועד לומר לנשיא טראמפ, לך בדרכך זו, אנחנו מודים על ההבנה שהוא הכליל בתוך תוכניתו, שכל השטח הזה, הוא שטח שהזכות ההיסטורית עליו, שהוא קרא גם במשפט העמים, הוא שטח של עם ישראל, ולכן אין בעיה בהחלת ריבונות על השטח הזה. אנחנו מביאים מערכה לכך שהוא מבין את הצורך לגלות קשב ולתת מענה לצרכי הביטחוניים של מדינת ישראל, ומודים לו על כל המהלכים שהוא נקט גם קודם לכן, על שמשקפים את אותה גישה שלו, כמו העברת השגרירות לירושלים, הכרה בירושלים כבירת ישראל, הכרה בריבונות הישראלית ברמת הגולן. הוא מבין היטב את הנקודה הזאת, ולכן אני חושב גם של לעשות מהלכים כרגע שלא בשיתוף פעולה עם האמריקאים, עם כל הגישה הזאת, זה פשוט בניגוד לכל היגיון. מה שמרענן בעיניי זה לראות גם קבוצות של קצינים וגם קבוצות של חוקרים שמגיעים מימין, פתאום יש מכוני מחקר ויש קבוצות של אנשי ביטחון. היינו רגילים המון שנים שזה נמצא רק בידיים מהשמאל, אז גם זה כבר דבר מעניין. אנחנו לא ימין ולא שמאל, אנחנו אנשים שאכפת להם מביטחון ישראל ואכפת להם מהזכויות של עם ישראל. אז אנחנו לא ימין ולא שמאל, אנחנו לא פוליטיקאים. יש משהו מאוד חשוב למה שקופר אומר פה, זה שבפרנת ארצות הברית, התוכנית טראמפ הופכת על ראשו את כל האסטרטגיה והקונספציה של איך לעשות שלום. התוכנית הזאת אומרת שסירוב פלסטינאית לא משתלם, לא משתלם. אבל זה בניגוד מוחלט לכל החשיבה הדיפלומטית, של השיח הדיפלומטית בכל וושינגטון, בכל ממשל בעבר. והחשש פה זה אם אנחנו לא נתחיל להחל ריבונות ולהתקיים עם תוכנית טראמפ, ההזדמנות הזאת הקונספציואלית לא תחזור על עצמו. דן דייקר, תת אלוף במילואים יוסי קופר וסר, תודה רבה לשניכם. תודה. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שלום לפנחס ולרשטיין. שלום, ערב טוב. מראשי גוש אמונים ומועצת יש"ע לשעבר, זה תואר שילך איתך כל החיים. כל החיים. להוסיף עוד כמה תארים? של לשעברים? מה שאתה רוצה. כן, כן. אוהב התיישבות, עושה זה בהווה, זה לא לשעבר. כן, כן, וזה אני אמשיך כנראה. ועוד תפקיד שאתה עכשיו כבר לשעבר, כבר שלושה ימים, אני חושבת. כן, בערך, כן. הודעת למנכ״ל משרד ראש הממשלה, שאתה מבקש לסיים את העבודה שלך כיושב ראש צוות הסדרת המאחזים ביהודה ושומרון. והבתים. קודם כל, בעצם, איך הוקם הצוות הזה? מה היה הרעיון שלו? הרעיון היה לנסות להסדיר, יש שתי תופעות מקבילות, אחת זה באמת להגיע, או בניסוח הנקי, שכונות שלא מוסדרות, ולהחליט האם הם חלק מיישוב, איזה יישוב, האם צריך להקים אותם כיישוב עצמאי. אחרון מבואות יריחו, הוא הפך בעצם ליישוב לכל דבר. מה עושים עם כל אחד מהגבעות של שילה, או איתמר, או כל אחד מהמקומות האלה. ונושא חמור לא פחות, עם מיפוי מדויק יותר, נגיד, מרחות כפולות מדויק יותר, יצאו מתחומי היישובים הקיימים בערך 3,000 יחידות דיור. ואני הייתי אמור להסדיר את המהלכים האלה. כמה זמן אתה שם?
מעל שנתיים. מעל שנתיים. אפס הצלחה בנושא הסדרת הבתים בתוך היישובים הקיימים. וזה מה שהעלה לי את הסעיף. כי היועץ המשפטי כבר קבע נוהל, הנחה נוהל מנהלי, לא ללכת להליך שיפוטי, שהיה פותר מעל 2,000 יחידות מתוך היחידות האלה. כלומר, כבר היום, מבלי ללכת לבית משפט, ומבלי לעשות שינויי חקיקה וצעדים מרחיקי לכת, אפשר להכשיר 2,000 יחידות דיור, ברם אולם זה לא קורה. צריך לדעת את הפרדוקס, הרי מה שנקרא פה תום לב, סעיף 5, הסבירות של, של, של תום לב, אנחנו מדברים על בתים נניח באדם, או בתפוח, בחלק מהמקומות, זה אנשים שהמדינה בנתה את הבית, והמדינה, לא קבלן, מכר אותו לתושבים, אז ברור שפה זה תקנת שוק מובהקת, בסדר? כלומר, הגיע אדם, רכש בית מהמדינה, שהמדינה בנתה. או חכר קרקע ממנהל מקרקעי ישראל ל-50 שנה, וקיבל היתר בנייה, ועל ההיתר שלו חתום מנהל מקרקעי ישראל, ורק אחר כך מודיעים לו חגיגית שהבית שלו... אז נגיד שזה טעות. הרי כבר היועץ המשפטי החליט שאת הבתים האלה לא הורסים. והחליט שיהיה נועל מנהלי כדי לפתור את הבעיות. אממה, אני לא דון קישוט שיכול לעבוד בתחנות רוח. אבל למה זה תחנות רוח? אנחנו נמצאים בממשלת ימין, אנחנו נמצאים עם ראש ממשלה ימני שאתה תומך בו. אני שואלת את חושב, עצמי, מה חושב. זה אומר שאתה אחרי שנתיים אומר אפס הצלחות? לא, בנושא הסדרת המאחזים יש הצלחות יפות מאוד מתחת לרדאר, באמת, דברים יפים ומרשימים שנעשים. אבל דברים שאני צריך אישור פרקליטות, אין סיכוי. פשוט, אני נכנעתי, בסדר? אני בכל מערכות חיי הציבוריים, גם במועצה, אבל גם בנגב גליל, עבדתי, וגם אגב בחלק מעובדי משרד ראש הממשלה, אני עובד עם קבוצה אידיאליסטית שרוצה לעבוד ורוצה לפתור את הדברים האלה, והצעתי הצעה שהמינהל האזרחי, רק אחרי שהוא יחתום שהכל בסדר, אני אצרף את חתימתי, בסדר? מתואם איתם, ואני מלא הערכה לנכונות שלהם לפתור את הבעיות, אפס הצלחה. עכשיו, חלק מהדברים אפשר לתלות בזה ששלוש מערכות בחירות, שהמשרד היה עסוק בעמדה לדין של נתניהו, זה אותו צוות. כן, אבל פינחס, אני מנסה להבין מה זה אומר. אתה האיש זה אומר שמדינת ישראל לא שולטת בפרקליטות במדינת ישראל בכלל. אבל הפרקליטות עושה מה? מעשים פוליטיים לחלוטין? ואל תעשה. בסדר, אבל זה מנהים פוליטיים לחלוטין? אני אגיד את זה באנדרסטייטמנט. אם התלבטתי אם זה חלם או סדום, זה לא חלם. זה סדום. זה את אומרת. אני מוכן להגיד רק עד השלב הזה שזה לא חלם. אז מה, בפרקליטות החליטו שהם יחבלו בהתיישבות ביהודה ושומרון ממניעים פוליטיים? האם הם יחבלו? האם זה כולם? האם זה רק הצוות בראשותו של ארז קמיניץ? אני לא יודע, בסדר? כי אמרתי לך שהיועץ המשפטי הנחה איך לבצע כן את הנועל המנהלי הזה. אבל אני עד היום לא צריך לקבל כזה טופס טיולים, תמלא את זה ואת זה ואת זה, והבעיה תיפטר, בסדר? אני לא יותר מדי מוטרד, באופן פרדוקסלי, מה אני חושב על הבגץ, אני חושב שכל אחד יודע, בגלל שיש בגץ על נושא מצפה קרמים בכוכב השחר, שבמחוזי כבר החליטו שזה תקנת שוק, ושאפשר לשחרר את הבתים שם, ושם זה יותר חמור מכל המקרים, הרבה יותר חמור, ולמרות הכל בית המשפט המחוזי החליט, אני מניח שהחלטת בית המשפט העליון תהיה יותר טובה מהפרקליטות. פינחס, אני מנסה להבין. אני לא יכול להבין, לא, להסביר לך. לא, רגע, שאתה תגיד לי מה קורה בפרקליטות. הרי מדובר באנשי, עובדי ציבור, שבעצם יודע... מתפרנסים ממיסי משלמים... הם win-win situation, אי אפשר להעמיד אותם לדין, הם לא ישלמו, לא ייתנו את הדין על המהלכים שלהם, אסור לבקר אותם, אסור, לך אני לא צריך לספר שכל המערכות, כל הניסיון להכניס שם איזושהי ביקורת ללא הצלחה. אני יכול להגיד יותר מזה. אני יודע שהיועץ המשפטי ביקש חוות דעת של פרופסור מיגל דויץ' על הנושא הספציפי הזה. ביקשתי לראות את חוות הדעת הזאת. אני יכול להגיד יותר מזה. אני יודע שבכירים ממני ביקשו לראות את חוות הדעת הזאת ולא קיבלו. אפילו את זה. למה? מפני שזה עובד לטובת המאחזים? את אמרת, כנראה, אחרת אני לא יודע להסביר למה אני לא יכול לראות את זה. אני אומר עוד פעם, זאת אווירה
שאולי חלקה, יגידו, הם היו עסוקים בלבנות את התיקים של נתניהו ולא היה להם זמן. אני לא יודע, אני לא יכול לענות בשמם. אני רק יכול להגיד שאני החלטתי שאני מפונק. אני עובד רק עם כאלה שרוצים את טובת ההתיישבות וטובת עם ישראל. אני לא בנוי למלחמות האלה. אז אולי יש מישהו מהם שרואה אותנו עכשיו ואומר, מה פתאום ולרשטיין מהם? הוא בוודאי יגיד, הוא מלא טופס כזה או אחר. לא, הם יגידו, זה בכלל לא חוקי כל הדבר הזה. אנחנו נילחם שמדינת ישראל תהיה חוקית. מה אתה עונה להם? יש החלטת קבינט להסדיר את השכונות, השכונות והבתים. הרי זה לא לא חוקי. כל מי למשל מאלה שיצאו מצוות קו כחול, שהלך לבית משפט, נגיד חמש משפחות בנילי, או קבלן בעלי זהב, הם זכו. והם יכולים לבנות. כי היועץ המשפטי לכתחילה... כלומר, במבחן בית המשפט, כמו שאתה נותן לי כבר שתי דוגמאות, עמדת הפרקליטות נפסלת. יותר מזה, יכול להיות שזה נובע מזה שהיועץ המשפטי לכתחילה אמר, בוא נבנה טריבונל, כלומר הוא הציע לראש הממשלה עוד לפני שנכנסתי לתפקיד, בוא נבנה בית משפט מיוחד ונביא לשם את כל הדברים. אני חושב שזה לא נכון לעשות את זה. בוודאי שלא. כי אנחנו יודעים מה זה להגיש 3,000 תיקים לבית משפט. לא רק זה, גם יגידו, יש פה בית משפט מיוחד לעניינים כאלה. זו הייתה הצעה של היועץ המשפטי בזמנו, היא נדחתה. אז הוא החליט מה ניתן לעבור בהליך מנהלי, ומה כן יצטרך ללכת לבית משפט. כלומר, אם יש כאלה שבאמת אנחנו לא יכולים להוכיח בעלות על הקרקע, זה כנראה יצטרך ללכת לבית משפט. אני לא הולך לרבי את העיגול, אבל אני מדבר על אבסורדים. משפחה באדם שהתגרשה, ומתקשרת אליי הגרושה, ואומרת לי, אני לא סולחת על זה שאני צריכה להגן על הגרוש שלי, שנאלץ למכור את הקיוסק שלו בדמי מפתח פה ברחוב יפו, כי הוא לא יכול למכור את הבית ולחלק איתי את הרכוש. כי אי אפשר למכור את הבית בגלל בעיות ההסדרה. וזה בית שנקנה מהמדינה, אז פשוט מדהים. אתה יודע מה? ממש בעניין הזה, של בעצם הדיקטטורה השיפוטית, קוראים לזה במילים הקשות, הולכת להיות הפגנה הערב בתל אביב, ואנחנו עכשיו הולכים להלל ביטון רוזן, כתבנו שם, ברחבת מוזיאון תל אביב. שלום הלל. שלום, שלום, שרה, צהריים טובים. צהריים טובים, אני מבינה שההפגנה עוד לא החלה. ההפגנה עדיין לא החלה, ההפגנה צפויה להתחיל, החל מהשעה 7 בערב. כאן באמת צפויים להגיע הרבה מתומכי הימין להפגנה שהסיסמה, תחזירו לנו את הדמוקרטיה. אנחנו משוחחים כאן עם מארגני ההפגנה שנמצאים כבר משעה מוקדמת כאן, ובאמת אנחנו שואלים אותם להחזיר, מי לקח. האש כמובן מופנית כלפי הרשות השופטת, לרבות בגץ, והם מבטיחים לנו שיהיה סוער, ולמרות הקורונה, רבים צפויים להגיע הערב, שרה. מי צפוי לנאום? אז מבחינת הנאומים אני יכול להגיד שאחת האכזבות זה יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, היה צפוי להגיע, אבל ממש ביטל ברגע האחרון, ממש לפני זמן קצר. מי שלא ביטל והגיעו מבחינת חברי כנסת, רק מסיעת הליכוד, חבר הכנסת שלמה קרי, אסנת מרק ומאי גולן. יתר חברי הכנסת הדירו את רגליהם, מה שגם אנחנו שומעים כאן, מכעיס לא מעט מהאנשים שאפילו מגדילים ואומרים, נבוא חשבון בפריימריז. מי שלא תומך באמירה ובזעקה שבסופו של דבר הם מקשרים אותה להתאמרות בראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, אנחנו נדע לבוא איתו חשבון, בבחינה דמוקרטית כמובן, באמצעות הפריימריז בליכוד. כן, טוב, כמו שראינו, החולאים במערכת המשפט לא קשורים רק לנתניהו, יש הרבה מה לתקן. הלל ביטון רוזן ברחבת מוזיאון תל אביב, אנחנו כמובן נשדר מההפגנה הזאת בהמשך. תודה רבה לך. בשמחה. אנחנו מסיימים במשפט. אני רוצה ברשותך להתייחס לכתבה הקודמת בנושא הריבונות. במילה. במילה. אוי ואבוי לנו אם נשלם מחיר ולא תחול הריבונות בגלל מאבק של הימין כנגד הריבונות. הם יגידו שהם בעד הריבונות אבל נגד מדינה פלסטינאית. חלילה וחס תהיה נסיגה נוספת וכל פעם היא מוקטנת לנו. יש לנו חלון הזדמנויות. אסון אם לא ננצל אותו. פנחס ולרשטיין, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים.
ועכשיו אני רוצה לומר שלום לשני אורחים יקרים כאן באולפן, דוקטור אייל לוין, מרצה באוניברסיטת אריאל, חוקר בנושא חוסן וביטחון לאומי, שלום לך, ושלום לגיל ברלב, תושב נתיב האבות. וממש בימים האלה, אנחנו שנתיים להרס? בדיוק שנתיים להרס, כן. היה בקפתי ציוון, נעשו 15 מבתים מנתיב האבות, ונכון להיום הבולדוזרים עבדו לצערנו, הרס שאף אחד לא רצה אותו מראש הממשלה, עד אחרון שוטרי הסם שפינו, אף אחד לא רצה את זה, וכולם הפסידו. כולם הפסידו, הבתים עומדים, בעצם לא עומדים, יש שם חורבות במקום שהיה... יש חלל, יש חורבות. אנחנו, המדינה לקחה אחריות, ונתנה לנו גם פיצוי וגם מבנים זמנים שאנחנו עדיין בהם. הייתה החלטת ממשלה לבוא ולהכשיר את נתיב האבות ולבנות שם 350 יחידות דיור. לצערנו, זה שום צעד לא נעשה בשנתיים האלה. שום דבר? לא הייתה שום, כל התקדמות לבנייה? לא. בהקשר לדיון שהיה קודם, שעם פנחס ורשן שמעתי אתם מהצד, אז כל המערכות, כל המערכות המשפטיות, כל ההתנהלות, שמים מקלות בגלגלים ודברים בעצלתיים, אם זה דיונים שמתעכבים בבית משפט העליון, שמעכב באופן גורף את היכולת לבוא ולהכשיר את הקרקעות מבחינת ועדות ערר שיש, וגם מבחינת סקרי קרקע שצריכים לעשות ולקדם, שחלקם כן התקדמו במנהל, אבל עדיין, בשורה התחתונה, אנחנו עדיין לא רואים את האור בקצה המנהרה. כן, ואם נלך אפילו לגירוש מגוש קטיף, גם שם לקח שנים, שנים ארוכות, ואני ממש מאחלת לכם שזה לא יקרה לכם, ואני רוצה לשאול אותך, דוקטור לוין, החברה הישראלית שרוטה. מפינויים שהיו בעבר, ועכשיו גם בימין יש חשש גדול מהמהלכים של החלת ריבונות, האם זה אומר שיהיו מאחזים מבודדים, שיהיה בלתי אפשרי להגיע, שיהיה מסוכן להגיע ליישובים מסוימים. איך אתה רואה את המהלך הנוכחי בהקשר של החוסן הלאומי? קודם כל, אני כופר ברעיון שהחברה הישראלית סרוטה מפינויים, מגירושים. החברה הישראלית לא סרוטה. אוקיי. יכול להיות שצופי ערוץ 20 סרוטים, אבל החברה הישראלית... הם חלק נכבד מהחברה הישראלית. הם חלק מאוד נכבד, אבל רוב החברה הישראלית, לפחות בסביבה שלי, צופה בערוץ 11, בערוץ 12, הם לא כל כך סרוטים. כל האירועים האלה עוברים לידם. לא נעים, אני לא מסכים איתם, אבל האירועים האלה שורקים להם ליד האוזן, ועם כל הכבוד, אני כואב את מה שגיל מספר, באמת אני כואב את זה, אבל אם אתה תמצא את התל אביבי הממוצע, או רמת גני, או אשקלוני, זה לא מה שמדיר שינה מאף אפיו. וזה מתקשר לזה שהחברה הישראלית לא קיבלה החלטה. החברה הישראלית צריכה לקבל החלטה להכיל ריבונות עם כל מה שנגזר מזה, ונגזר מזה. יש לזה מחירים. או לחילופין, אפשר ללכת בדיוק לכיוון ההפוך. עם כל מה שנגזר מזה. מה שעשו ומה שמתאר גיל זה לא החלטה. מה שמתאר גיל זה לא החליטו לא לפה ולא לשם. עשו דבר אחד, אבל את הפיצוי לא נתנו. דרך אגב, חברון זה לא המקום היחיד. אני נוסע מירושלים. לא, זה נתיב האבות בגוש עציון, ממש במערב גוש עציון. נכון. אבל זה לא המקום היחיד. אני נוסע מירושלים לכיוון אריאל, אני עובר באזור של מגרון, ואותו סיפור בדיוק. זאת אומרת, לא קיבלו החלטה. אומרים, עכשיו נוריד, נשלם מחיר ביטחוני, כלכלי, חברתי, מורשתי, הכל, או הפוך. אלא מזגזגים, מזגזגים באמצע, עושים את שני הדברים ביחד, וכאן הבעיה. אנחנו מדברים הרבה על נושא הריבונות, בעד או נגד, ההשלכות הביטחוניות, המדיניות, החברתיות, הכלכליות, כל הדברים האלה נמצאים מאוד על השולחן. אבל ממה שאני שומעת ממך, זה לא דבר שבאמת מעסיק את החברה הישראלית. אני צודקת? את חצי צודקת. כשמדובר על החלת ריבונות, הנושא הכלכלי מאוד נמצא על שולחנה של החברה הישראלית. כשדובר למשל על התנתקות, בגלל זה אמרתי לך, החברה לא סרוטה. ההתנתקות עלתה 17 מיליארד, מחירים אסטרונומיים. אף אחד לא ספר, אף אחד לא מדד, אף אחד לא הרגיש. זאת אומרת, החברה נמצאת במקום מאוד מאוד מסוים, שרוצים את הנוחות, לא רוצים בעיות ביטחוניות, לא רוצים בעיות כלכליות, רוצים לחיות בשקט. האנשים האלה, המשוגעים האלה בנתיב האבות,
יזיזו אותם, לא יזיזו אותם, תעזבו, תנו לי חיות. אפשר להתייחס לנקודה. כן, זהו, אייל, אני מניחה מייצג איזושהי אמירה. הם מגרוני, זה לא אני, הם מגרוני. כן. אבל איך אתה שומע את זה? א', מההתרשמות הסובייקטיבית שלנו, באה לנו מכל קצוות האוכלוסייה, אני חושב שגם האוכלוסייה אמרה את דברה, גם בבחירות האחרונות. לצערנו, האילוצים, חוסר משילות, כל החוסר החלטה, גם בנקודה הזאת של הריבונות. אנחנו בזמנו, בתחילת המאבק, הנתיב עבוד זה למעשה, אפשר להגדיר את זה כמיקרוקוסמוס קטן של כל הביזיונות שיש בגלל היעדר ריבונות. מדינה שרוצה להסדיר מקום ופשוט כושלת צד אחר צד מול בגץ, לא כי בגץ הוא רע. אין, נכון להיום, מתייחסים למקום הזה כשטח כבוש ומפסידים, והפלסטיני הלא ידוע, יש לו יתרון על בן אדם, עם מי שמגדל משפחה, וחי שם 17 שנים. וזה נובע הכל מאותו חוסר החלטיות, כמו שאתה ציינת, ואני מסכים, אני לא חושב שהציבור הרחב מנותק מזה. זה נכון שבשורה התחתונה אדם עשו גם כן במה שהוא הולך למקולת, אבל שטיפה מדברים, היו אצלנו אנשים גם כן מהימין, גם מהשמאל, וראינו את תמיכה נרחבת, ואני חושב שבלי להיכנס לנושא לעומק, זה ברגע שיש לי את ההזדמנות, בזמנו שדיברנו, היה לי איזה סלוגן שרציתי להעלות, שהריבונות מתחילה בנתיב האבות. אמרו לי, אתה הזוי, כאילו לפני שנתיים. למזלנו בא אחד שקוראים לו טראמפ, ומנחית מלמעלה תכתיבים, וככה המדינה מתנהלת, ופתאום זה נפח לשיח. מאוד יכול להיות שנפספס את זה. אני לא כזה אופטימי למהלכים, כמו שדברים מתנהלים. אני אהיה מופתע לטובה שזה יצליח. אני חושב שזה הכרחי. עד כמה אתה באמת מרגיש שמכירים את הסיפור, שיודעים ששילמתם מחיר, שיודעים עד כמה זה היה פשוט הזוי להרוס בתים בגלל תביעה על מטר מתוך בית? הסיפור, כמו כל סיפור, וזה אני מזדהה איתו, מי שהקשר שלו לקרקע מתבטא בצפייה בטלוויזיה, אז היה רע, כאב לו והמשיך הלאה. מי שמכיר יותר לעומק, במעגלים המשפחתיים, חברתיים, רחבים, מי שעוסק במטריה הזאת, ולאו ולא, ועוד פעם, אני לא מבחר בלי קשר בין לשמאל, רואה את האבסורד, רואה את המציאות. ראש הממשלה, ישבנו אצלו במשרד, הוא גם כן הביע את כאבו ואמר, אני לא יכול, זה שבמקומות אחרינו כן יכל לעשות משהו אחר. אבל בשורה התחתונה יש מעורבות וידע. נכון להיום, שנתיים אחרי, הסיפור אולי טיפה נשכח, ואנחנו כן בעניין להישאר במודעות, כי עוד פעם, זה לא סיפור של 15 בתים, זה סיפור של התיישבות שלמה, שעכשיו במיוחד אחרי חוק ההסדרה שנמצאת בסכנה, אחרי שהוא ירד, ויש לנו עכשיו פתח, חלון זמן קצר, לנסות לעשות מהלך אחד קדימה. נקווה שלא נפספס אותו. החברה הישראלית בשלה למהלכים עמוקים. אגב, צריך לומר גם על תוכנית המאה, וזה כמו גם תוכנית ההתנתקות, הגירוש מגוש קטיף, הדבר נעשה בלי שיתוף של החברה הישראלית. החלטה שנופלת מלמעלה, בלי משאל עם. אפילו אני, בוא ניקח את האנשים שמתנגדים משמאל לתוכנית הזאת, אין להם בעצם פתחון פה. הם יכלו להצביע בקלפי אולי נגד נתניהו, למרות כי הוא הציע את התוכנית הזאת, אבל זה לא דבר שנעשה בצורה תהליכית. החברה הישראלית בשלה לכל. החברה הישראלית בשלה למלחמות, החברה הישראלית בשלה לשבת חודשיים בבית בקורונה. החברה הישראלית היא חברה חסונה. היא חברה שבסופו של דבר רוב האנשים, אגב, זה הצד הטוב של הצד הפחות טוב. הצד הפחות טוב, וזה מה שאמר גיל, אנשים כמו גיל הם מעטים. הוא אידיאליסט, הוא מאמין בדרכו, איש מקסים. אבל רוב האנשים רוצים את היומיום שלהם. הצד הטוב של זה, זה שרוב האנשים האלה שרוצים את היומיום, כשנוחתת אליהם המכה, בין שזה מלחמה ובין שזה דברים אחרים, הם מוכנים לשאת בזה. אנחנו עוברים אינטיפאדות, אנחנו עוברים בעיות כלכליות, אנחנו עוברים מאמורות, ואנחנו עוברים אותם ביחד, וסך הכל זו חברה שמוכיחה את עצמה. האם החברה הזאת תהיה בשאלה להכיל את הנושא של סיפוח? חד משמעית כן. אם היא הייתה בשאלה להכיל את ההתנתקות, היא בשאלה גם להכיל סיפוח. מעניין בהחלט. תודה רבה לשניכם, דוקטור אייל לוין, מרצה באוניברסיטת אריאל. תודה רבה גם לך, גיל בר-לב, תושב נתיב האבות. אנחנו עכשיו ממש עושים נושא אחר לחלוטין, וזה בענייני הקורונה. אתם יודעים, אנחנו שומעים גם מכלי התקשורת ומרופאים, ואפילו מראש הממשלה, עד כמה חשוב לשים מסכה.
והרב רועי קורנפלד רם בישיבת בני עקיבא הנחלים פרסם פוסט שבעצם הוכיח וככה הפך להיות ויראלי. המסכה הצילה חיים, בוא תספר לנו. האמת שבאמת מאוד הופתעתי מהתעודה של הפוסט הזה. תחת כל רציתי לספר חוויה אישית שחוויתי. והסיפור שלנו בעצם מתחיל ביום שלישי שעבר. בעצם נודע לנו שיש בישיבה שלנו תלמיד חולה קורונה. ויש נוהל של משרד החינוך איך מתנהלים במצב הזה. עכשיו, את יודעת, זה בסוף החלום הרע של כל מנהל ושל כל מורה. לברר איפה הוא היה ומה הוא היה, הרבה הרבה לחץ, הרבה אנרגיות בוואטסאפ ובקבוצות גם של המורים ושל ההורים. כולם צריכים להיבדק, כולם מחכים שלושה ימים ארוכים ומורטי עצבים, לדעת אם הם צריכים להישאר בבית עכשיו שבועיים, או הם יכולים להמשיך בחיים שלהם. לגמרי, יתרה מזלי להיות חלק מהקבוצה של המורים שבאמת הייתה איתו במגע. ואני מוצא את עצמי בבידוד בבית, וגם הולך לבדיקה של קורונה. עשו לנו פה אפילו עמדה של מד"א מיוחדת, שנוכל להיבדק כאן בישיבה. וזהו, וככה, תוך כדי, אתה מחכה לתוצאות. היה לנו אפילו קבוצת וואטסאפ, 85 אנשים בעצם נכנסו לבידוד בשלב הראשון. כבר דמיינת שכל שיעול קטן זה קורונה? לגמרי, לגמרי, אתה כבר לא יודע מה התחיל את מה אצלך בתחושות. כן. ובאמת מתחילים להגיע תוצאות, אני דווקא אישית קיבלתי את התוצאות יחסית מהאחרונים, אבל תוך כדי תנועה גם התגלגלתי ככה לברך, כי זה תלמיד שאני לא מכיר אותו כל כך, אני תוך מגלה יחסית שהתחיל בישיבה. ודיברתי עם הרם שלו, והוא אמר לי, תראה, תדע לך שהבחור הזה נורא נורא הקפיד על מסכה. וזה מאוד עניין אותי, וגם דיברתי עם הבחור עצמו, הרמתי עליו טלפון כדי לשמוע באמת מה היה ואיך היה, הוא ידע מאוד לספר ככה יפה על איפה הוא היה, וגם על הקפדה שלו על המסכה. ובסופו של דבר, היום בבוקר בעצם הגיעה תוצאה של הבן אדם ה-85, וכולנו קיבלנו שלילי. כולנו בעצם יצאנו בריאים, ברוך השם. והיה לי הרבה מאוד מחשבות על איך זה קרה, כי גם היה לנו תמונות שלו בכל מיני סיטואציות, ובסך הכל הוא באמת היה די צמוד להרבה מאוד אנשים בכל מיני תחנות. ובאמת הסיפור הזה שהוא באמת הקפיד על מסכה מאוד בלט על פני השטח, ולכן פשוט כתבתי פוסט שמשתף את הסיטואציה שהייתה כאן. כן. אז הוא גם היה עם הרבה מאוד אנשים, באמת במשפחה שלו יש קורונה והוא נדבק, אבל באמת, הנה זה עובד, המסכה הזאת מצילה חיים, אז כמה שאנחנו מזלזלים או שמים את המסכה כאן למטה, או אומרים בסדר, אין קורונה, תשמעו מכאלה שנמצאים שלושה שבועות בבית ומחכים לתשובה שלילית כדי להבין כמה זה דבר חשוב. לגמרי, לגמרי. וזו הייתה באמת המטרה שלי, להעביר את מה שאנחנו חווינו קצת יותר לציבור בכל הארץ. תודה רבה לך, הרב רועי קורנפלד, מישיבת בני עקיבא נחלים. תודה. יאללה, אתה רוצה להתייחס, אם כבר אנחנו מדברים על חוסן בעניין הקורונה, יחסית החברה הישראלית מראה בגרות? חד משמעית כן, חד משמעית כן. אחת הבעיות זה היעדר ההסברה. כי ברגע שמסבירים לאנשים ואומרים להם, אנשים מגיבים. הסיפור המסכה עם המסכה הוא לא סיפור מקרי. אני הולך ברחוב ואני רואה אנשים מקפידים על זה. הבעיה הגדולה היא כשאנשים לא יודעים, פתאום נעלם הסרגל. אם אומרים לי שהמגבלה היא 250, אז היא צריכה להיות בכל המקומות. אם מדברים על חנויות מסוג מסוים, אז כולן, הבעיה נוצרה כאשר פתאום אנשים אמרו, רגע, זה ככה, זה ככה, זה ככה. שלא מצאו היגיון בהנחיות. לא מצאו את ההיגיון, אבל כשיש את ההיגיון, אנשים מאוד מאוד ממושמעים. נוהגים לומר על החברה הישראלית שאנחנו לא ממושמעים. זה ממש לא נכון. שאנחנו בלגניסטים. זה ממש לא נכון. זה ממש לא נכון, והעובדה היא שכשהייתה האימה הגדולה, בהתחלה, אנשים גם לא יצאו מהבית. זאת אומרת, אני ראיתי את זה בכל מיני מקומות. איפה שהסתובבתי עד כמה שאפשר היה, אנשים היו בתוך הבתים, אנשים ממושמעים. כן. רק צריך לדעת איך להגיד להם את הדברים. אז אנחנו יושבים עכשיו כאן בלי מסכות, אבל לפחות 2 מטרים בינינו, ויש היתר של משרד הבריאות שלא מתראיינים בטלוויזיה, לא צריכים מסכה, אחרת לא תבינו מה אנחנו אומרים, אבל להקפיד על מסכות, על שמירת מרחק,
ועל היגיינה ונקיות של הידיים. תודה רבה לשניכם, דוקטור אייל לוין. תודה רבה שוב, גיל בר-לב. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו עם עוד ענייני הקורונה, שהייתה מורכבת, עדיין, סיטואציה מורכבת לכולנו, גם מבחינת המצב רוח, גם מבחינת תעסוקה, גם מבחינת בריאות, וכל הדבר הזה מורכב הרבה יותר למתמודדי נפש. איתנו בעניין הזה, דניאל קיסרי, מארגון יוזמה דרך הלב, שלום. שלום, ערב טוב. אז זו תקופה של סטרס, דיברנו הרבה על כמה אפשר להפיק טוב מהתקופה הזאת, לא כולם מצליחים. לא כולם מצליחים, אבל אני כן יכולה להגיד שכמו באוכלוסייה הכללית, גם בקרב מתמודדי הנפש, יש אנשים שעוברים את התקופה הזאת בצורה קלה יותר, יש כאלה שעוברים אותה בצורה קשה יותר. כל אחד בהתמודדות שלו זה באמת ככה מאוד אישי, אי אפשר להתייחס לזה כמקשה אחת. ואני חייבת להגיד שגם בתוך הדבר הזה אני כן יכולה להתחבר למה שאמרת, שיש גם דברים טובים שצומחים מתוך התקופה הזאת, גם עבור מתמודדי נפש וגם עבור הקהילה שבה הם חיים. אוקיי, אז לפני הדברים הטובים, איפה בעצם הקשיים של מתמודדי הנפש, למשל בתחום התעסוקה? אפשר למצוא הקבלות בין מה שהאוכלוסייה כולה מתמודדת איתה, רק שבאמת בהקשר למתמודדי נפש, יכול להיות שיש דברים, סליחה, דברים שככה יותר קשה להם להתמודד איתם, או אולי העוצמות הן קצת אחרות ממה שאנחנו רואים באוכלוסייה הכללית, אבל אנחנו מדברים בסופו של דבר על משהו שהוא מאוד מאוד אישי, כל אחד יש לו את הצרכים שלו בתקופה הזאת, וכל אחד גם מסתייע בדברים אחרים. ובאמת, כמי שמסייעים למתמודדי נפש, מה ההמלצה שלך, או הדברים, ככה, הכלים שאת היית רוצה לתת למתמודדי נפש, או למשפחות שלהם בתקופה הזו? אז זהו, שזה באמת מתחבר לדברים שאמרתי קודם. אני חושבת שעשייה זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, להמשיך בעשייה, ולא סתם עשייה, עשייה שהיא משמעותית, וזה מאוד מתחבר למה שאמרתי קודם על זה שיש גם דברים טובים, או איזושהי אפשרות להסתכל על הדברים, על מתמודדי הנפש, ועל מה שיש להם בעצם להציע לקהילה, בצורה קצת שונה אולי ממה שרוב האנשים נוטים לזהות ולראות. כן, אני יודעת שיש יותר קל לראות אולי לפעמים את מתמודדי הנפש כאוכלוסייה שהיא יותר נזקקת, אבל אני מציעה פה דווקא זווית הסתכלות אחרת, שיכולה לראות באותם מתמודדים, דווקא מכיוון שיש להם ניסיון בהתמודדות עם משברים, הרבה פעמים עם בדידות, עם חרדות, עם קושי בקשרים עם אנשים אחרים, שזה מאוד מתחבר עכשיו לכל העניין של הריחוק החברתי למשל, אותם אנשים שיש להם ניסיון בהתמודדות כזאת, בחוויות קיצון, יכולים לקחת את הניסיון שלהם, את הידע שהם צברו במהלך השנים, ולהשתמש בו גם עבור עצמם וגם עבור אחרים. מעניין. יש פה איזשהו גוף ידע שאנחנו הרבה פעמים מפחיתים מהערך שלו, אבל הוא מאוד מאוד מרכזי בחיים שלנו. בהחלט. כשאנחנו כולנו רוצים לקבל החלטות חשובות בחיים שלנו, אנחנו מסתמכים המון על אנשים שיש להם ניסיון באותו תחום, שאנחנו מתלבטים בו, שואלים את עצמנו שאלות לגביו. כן, אז זאת זווית בהחלט מעניינת, זאת אומרת, גם דברים חיוביים, גם דברים שדורשים התמודדות. דניאל קיסרי מארגון יוזמה דרך הלב, תודה רבה שהיית איתנו, ושתהיה בריאות טובה לכולם, נפשית ופיזית. תודה רבה. אנחנו סיימנו את השעה הזו, אני שתהיה איתכם מחרתיים בשעה 6, מחר תהיה לי מחליפה כאן בשש, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.